השם, שיש את הארגון הקדוש הזה, חגבי הסלע, שיוצאים במפעל קדוש של הקדושה והצליעות בעם ישראל, נשאר כוחם, וחפץ השם בידם מצלח, אמן ואמן. הקדושה, ציפור נפשם של ישראל, והתקדישתם והייתם קדושים, כי קדוש אני השם אלוקיכם. הקדוש ברוך הוא אומר שנהיה קדושים, כי הוא קדוש. ואם יבוא אדם ויאמר, איך אנחנו יכולים להשוות את עצמנו לקדוש ברוך הוא? כי הוא קדוש, זו סיבה שגם אנחנו נהיה קדושים. אבל התשובה, בקרבך קדוש. נשמה שנתת בי טהורה, אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי. יש באדם חלק אלוקם ממעל. אז אם הקדוש ברוך הוא קדוש, זה גם ציווי וגם הבטחה. ציווי מצד אחד, אתם קדושים, אבל זה גם הבטחה. והייתם, אתם תצליחו. עיקר הכובד בניסיון של הקדושה, זה מה שאדם לא מאמין ביכולת שלו. שאדם לא מאמין שהוא מסוגל לעמוד בניסיונות התכופים והתקיפים שיש היום בימינו. וזה אומנם נכון מצד הטבעיות שבדבר, אבל זה בהחלט לא נכון מצד ההבטחה שבדבר. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, הבא להתאר מסייעין אותו. אדם מקדש עצמו מלמטה, מקדשין אותו מלמעלה. מקדש עצמו מעט, מקדשין אותו הרבה. העיניים של הקדושה, שמירת העיניים, שמירת המחשבה, זה יסוד הכל. זה פותח לאדם את הדעת. כל היישוב הדעת של האדם תלוי בעניין של הקדושה, אחד עם השני. זאת אומרת, שעיקר הדעת של האדם תלויה ביסוד. כמה שאדם יותר שומר היסוד, כמה שאדם יותר שומר את העיניים, שומר את המחשבה, הדעת שלו היא דעת חזקה. וזה בשלושה תחומים. תחום אחד, שהוא מיושב, הוא לא מבולבל. תחום שני של הדעת, זה טוב, להבין מה שהוא לומד. יש לצערנו הרבה אנשים שאומנם לומדים, אבל הכל מבולבל אצלם. אחרי שהוא גומר את הלימוד, מה הבנת? מה למדת? לא יודע, למדתי, הכל מבולבל. תחום שלישי של דעת שתלוי ביסוד, זה האמונה הקדושה, לדעת את השם. הדעת זה להכיר בהכרה ברורה במציאות השם, באלוקות, בהשגחה של הקדוש ברוך הוא, שהאמונה תתיישב בלב האדם. עיקר התשובה זה הניסיונות. אם תיקחו שני בעלי תשובה, שאלו בעל תשובה אחד, מה עשית בשביל לחפר את העוונות שלך? נגיד, מה לא עשיתי? תעניות, סיגופים, וגלגלתי בשלגים, בקוצים, ומה לא עשיתי? תשאלו בעל תשובה אחר, מה אתה עשית? אמר, אני לא, בלי כוס קפה בבוקר אני מתעלף. מה זאת אומרת? אני חייב בשר ואני חייב. אז מה עשית בשביל התשובה? הוא אומר, תראה, דברים מיוחדים לא עשיתי. אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך, שממתי שחזרתי בתשובה, לא נכשלתי על אף שאתה לא יכול לתאר איזה ניסיונות היו לי. החבר'ה קראו לי, ומה לא היה, ואיזה ניסיונות היה בעבודה שלי, בשכונה שלי, וברוך השם תמיד. והוא, שעשה תעניות וסיגופים, אומר, תשמע, ברוך השם, העיקר ניסיונות לא היה לי. ברוך השם, לא, זה לא הייתי יכול לעמוד. מי בעל תשובה יותר גדול? השני. על אף שהוא לא עשה תעניות, הוא לא עשה סיגופים. אבל עצם העובדה שהיה לו ניסיונות ועמד בהם, זה תשובה של שלוש פלאפלים על הכתף. זה רב אלוף בתשובה. לכן, אנחנו צריכים עכשיו להתחזק מאוד, קרובים מאוד לגאולה, צריכים לפרוץ את השער 50 של הקדושה, כמו שאומר אור החיים הקדוש. שער 50 של הקדושה זה האמונה, זה לדעת את השם. יש לנו הרבה מלחמות על הדעת היום. בלבולים, ספקות, אמינות, אפיקורסות. אבל היסוד, זה מה שיכול להביא אותנו להיות חזק. יצר הרע חותר להפיל אותנו באמונה, חותר להרחיק אותנו מהשם, בדרך של גם היסוד. אם אדם באמת רוצה לחזק את עצמו, בדעת חזקה, בדעת, זה עדי שמרת הקדוש. ובזה אנחנו נפרוץ את השער. הנה כל הדורות נשואות אלינו. מתי נגמור את העבודה? צריכים לדעת. הם התחילו, אנחנו קטנים. אנחנו ננסים על גבי ענקים. אבל הכל תלוי בנו. המפתח של הגאולה תלוי בנו. ובעזרת השם, כשאנחנו נפרוץ את השער החמישים של הקדושה, אז יתגלה לנו אורות גדולים. ובבוא היום שתבוא הגאולה, אוהו, כמה יפרגנו לנו. כל הדורות הקודמים, זהו דורו של משיח, שעתיד להיות, להתעלות על כל הדורות כולם, כי הוא זה שבעצם פורץ את השער החמישים של הקדושה על ידי הניסיונות הקשים שהוא עובר. השם יזכנו שנזכה לסייעתא דשמיא, והקדוש ברוך הוא יעזרנו שנזכה לתשובה שלמה וגאולה שלמה, אמן ואמן. ישראל עולה לפניך.